כל כלי הולכים בו אחר רוב תשמישו. הכשר הכלי נקבע על פי רוב שימושו, כלומר שאם על פי רוב השימוש בכלי הוא בתבשילים שיש בהם לחות, כרוטב או מרק, אף על פי שפעמים משתמשים בו גם במאכל יבש שלא באמצעות רוטב, כיוון שרוב שימושו הוא בתבשיל לח, הכשרו בהגעלה, ועל דרך זו הכשר כל כלי וכלי, ובני אשכנז חוששים גם למיעוט השימוש בכלי. ויש להבין מה הסברה בזה שנלך אחר רוב שימושו של הכלי. הרי אם השתמשנו פעם אחת בכלי יבש, הכשרו בליבון, כי כבולו כך פולטו. ואילו אם נשתמש בכלי הזה עוד כמה פעמים בלח, די יהיה להכשירו בהגעלה, כי נעשה רוב שימושו בלח, והלא בליעתו ביבש, להיכן הלכה. והדברים מיושבים על פי דברי רבנו מנחם עזריה מפנו, ותחילה יש לדעת כי מן התורה דווקא כלי שהוא בן יומו, שבישלו בו איסור ב-24 שעות האחרונות צריך הכשר, מפני שהאיסור הבלוע בו פולט טעם טוב במאכל, אבל כלי שאינו בן יומו, שלא בישלו בו איסור ב-24 שעות האחרונות, אינו צריך שום הכשר, כיוון שטעם האיסור הבלוע בו כבר נפגם, וטעם פגום אינו אסור מן התורה. ובכל זאת חכמים הצריכו להכשיר כלי שאינו בן יומו, כדי להפליט ממנו את הטעם הפגום. ועתה, כלי שבלע פעמים רבות בלח ופעם אחת ביבש, אם אכן בלוע ביבש ב-24 שעות האחרונות, יש להצריכו ליבון, מאחר וטעמו אינו פגום ולא יפלוט אלא באש. ומה שאמרו חכמים שהולכים הרב רוב שימושו, זהו דווקא כשכבר עברו 24 שעות מבליעה ביבש, שמן התורה אינו צריך ליבון. ולכל היותר יצטרך הגעלה. אם ישתמש בו לאחרונה בלח, וחכמים הם שיצריכו להכשירו אף אם לא ישתמשו בו ב-24 שעות האחרונות כלל. ולא החמירו להצריכו את ההכשר החמור יותר, אלא קבעו ללכת אחר רוב שימושו שהוא העיקר מבלי לחוש למיעוט. סירים. הסירים רוב שימושם הוא בדבר לח, ואף שפעמים מבשל בהם מאכל יבש ללא רוטב, הכשרם בהגלה וגם מכסה הסיר והידית צריכים הגלה. יש להקפיד לנקות ולגרור היטב את השחרורית שבתחתית הכלי, ואם אי אפשר להוציאה יגעיל את הכלי כמו שהוא. כפות, כפיות ומזלגות. כפות, כפיות ומזלגות, כיוון שרוב שימושם הוא בכלי שני, דהיינו בכלי שהוא רק אליו המאכל מהכלי שבושל בו, אף הכשרם בכלי שני, והיינו שירתיח מים ויכול לשופכם לתוך קערה, ובעוד המים חמים מאוד יניח את הכלים בקערה, וכל שכן שאפשר להכשירם בעירוי מכלי ראשון, דהיינו שירתיח מים ויערה על הכלים. ומכל מקום בני אשכנז מחמירים להכשירם דווקא בהגעלה בכלי ראשון. סכין, ינקה היטב את הסכין ובפרט במקום החיבור לידית, ואף שרוב השימוש בסכין הוא בכלי שני, מכל מקום, כיוון שבשעת החיתוך דוחקים את הסכין במאכל, לכך בולעת היא יותר, והכשרה בהגעלה בכלי ראשון. ואולם, בהגעלה זו אין חיוב להקפיד שהמים יהיו על האש בשעת ההגעלה, אלא די שהמים יהיו חמים מאוד. מצקת, המצקת, כיוון שרוב שימושה הוא בכלי ראשון, הכשרה בהגעלה. מחם מים, מחם שבמשך השנה מקפידים שלא לחמם עליו דברי מאכל, אין צריך הכשר, ורק ידיחהו היטב מבחוץ. אך אם חיממו עליו אפילו פעם אחת פיתה או בורקס וכדומה, יגעיל את המכסה. אבל המחם עצמו יש אומרים שאין צריך הכשר, כיוון שזה נותן טעם בר נותן טעם של היתר, כי החמץ נתן טעם במכסה והמכסה במחם בזמן שהחמץ היה עדיין מותר, וכדלהלן במרקחת שנעשתה בכלי חמץ שמותר לאוכלה. מחבת, מחבת בין שמשתמשים בה עם הרבה שמן כתיגון צ'יפס ושניצל, ובין שמשתמשים בה עם מעט שמן כתיגון ביצה, הכשרה בהגעלה. סיר עוגה, סיר עוגה שמורחים בו מעט שמן שלא תישרף העוגה, אפשר מן הדין להכשירו בהגעלה, אך עדיף לקנות סיר עוגה חדש לפסח. תנור אפייה, ינקה את התנור היטב עם חומרי ניקוי מכל שיירי מאכל וזיעה שהצטברו בפינות, וטוב שימתין 24 שעות מעת השימוש האחרון בתנור, ויסיקהו למשך שעה אחת במידת החום הגבוהה ביותר, ואז רשאי לאפות ולצלות בו בפסח. מכל מקום, לתבניות האפייה לא יועיל הכשר זה, ולכן לא ישתמש בתבניות של החמץ, אלא בתבניות מיוחדות לפסח או בתבניות חד פעמיות. תבניות שהשתמשו בהם כשהמאכל על הנייר אפייה ולא על התבנית עצמה, אפשר להכשירם בהגעלה ולא צריך ליבון. מיקרוגל ללא גופי השחמה, ינקה את המיקרוגל היטב מכל שיירי מאכל דבוקים, ויניח בתוכו קערת מים עם מעט חומרי ניקוי, כדי לפגום את המים שלא יהיו ראויים לשתייה כלל, ויפעיל כך את המיקרוגל במשך 5 או 6 דקות, ואם יש בו גופי השחמה, הכשרו כהכשר תנור אפייה כנ"ל. חצובה, הברזל שעליו מניחים את הסיר בבישול, וחיריים, המשטח של הגז, ינקה את כל החלקים היטב בחומרי ניקוי ויחמיר להגילם, אף אם הרע עליהם מים רותחים מכלי ראשון, הוכשרו בכך, ויש מחמירים לצפותם בנייר כסף.
הטעם שאינם צריכים ליבון, כי אפילו אם נפל איזה חמץ יבש על החצובה ונצלה שם באש ונבלע, מן הסתם הוא נשרף, ואפילו אם לא נשרף, בכל זאת, מאחר ולא מניחים בפסח את המאכל עצמו על החצובה, אלא נותנים אותו בסיר והסיר על החצובה, כלל גדול בידינו שאין הבלוע בכלי יוצא לכלי אחר שלא באמצעות רוטב. ובלאו הכי, הרי רוב הנבלע בחצובה אינו אלא ממה שנשפך עליו, ואם כן, מעיקר הדין, די לו בעירוי בלבד. ההבדל בין חמץ לבשר וחלב. ויש לשאול, הרי בשאר ימות השנה אין צריך להגיל את החצובה והקיריים בין שימוש בבשר לשימוש בחלב, אף שפעמים נשפך מהמאכל, ומדוע בחמץ אנו מחמירים? תשובה, ראשית, בוודאי שבשאר ימות השנה כשיש לכלוך של חלב או בשר הניכר לעין, צריך לנקותו. אלא שלגבי הבשר והחלב הבלויים בחצובה ובקיריים, כיוון שכל בלייה בפני עצמה היא בלייה של היתר, חלב לבד או בשר לבד, סמכו על המציאות המוכחת שהאש שורפת את הנשפך על החצובה מיד. אולם בפסח החמירו משום שהחומרה הגדולה של איסור חמץ. פלטה של שבת. ינקה היטב את הפלטה מכל חשש חמץ דבוק ויערה עליה מים רותחים מכלי ראשון. ואולם, אם ישנה רגילות לחמם חלות בשבת על גבי הפלטה, יצפה אותה היטב היטב בנייר כסף באופן שלא יקרה וישתמש בה בפסח.